היי, זוכרים אותי? אני גל? לא, לא, לא הגל הראשון, הגל השני. זוכרים? לא? נו, הייתי אמור לבוא? כן, כן, נו, חיכיתם. אז בסוף, בסוף לא. לא, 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 לא עובד. לא זורם, זה לא אני, זה אתם. גם חם בחוץ, עזבו. מישהו ידליק מזגן, סמק. אני בן אדם של חורף, מה? רוצים לקפוא מועד אחר? אולי שנה הבאה? אני לא בסי. בדיוק באתי לצאת, לפרוץ ו... אל תיגעו בי. לא, לא בא לי להתפשט. כולם פתאום נהיו חשדניים לגביי. כאילו אני מצורע. די, לא בא לי שתראו אותי ככה בשפל. אף אחד לא מושיט לי יד. אמרו לי שכדי להצליח, אני צריך לגדל מרפקים. סיבלי פאקינג הקיץ של אביה. חשבתי שזה יהיה אחרת. רציתי להיות יותר גדול מגל. נו גל, גל. איזה גל, איזה גל, גל גדות, איזה גל. נו גל, שהיה פה קודם. אני אולי עוד אפתיע. בהמשך, בוא נראה איך. מתקדם המשפט של ביבי. יאללה, נתראה. או שלא. אני בינתיים אהיה פה. על אש קרה. אבל לא לנצח.